במקום הזה שאני נמצאת בו כרגע. אני מאחלת לכולכם, לכל אחד ואחד מכם, להרגיש את מה שאני מרגישה עכשיו. I was born in Tel Aviv, and I believe that my art can help lift up like the, you know, the clouds and open a different vision, a different view for everyone. One day a friend of mine sent me a mail and she wrote to me that you must see these pictures. Lina, מה זה? תסבירי לי. היא אומרת לי, למה אתה צריך להבין כל דבר? אמרת, כי אני רוצה להבין. היא אומרת, אל תבין, כי לא תמיד אפשר גם להסביר. And all of a sudden, I know that it sounds crazy, I felt something, I felt, wow, something tells me that it's going to be all right. This hard period of my life, it's going to be fine. אני אופטימי מטבעי, אבל החיים הם יודעים יפה מאוד לשחוק את זה, אם אתה לא מתחזק את זה. וראיתי שהציורים האלה פתאום נהיו כמו כלי עבודה, כמו משהו שמזכיר לי. היי, החיים יכולים להיות יותר טובים מזה. אתה זוכר? האמת היא ששכחתי. She is not a conventional painter as I am. She's looking for the sky, she's reaching points that I've never seen in painters. And it's amazed me. במדיטציות אני מקבלת את הדמויות בשחור ולבן. אני לא רואה צבע במדיטציה, אבל אני יכולה להרגיש את הצבע. אני יודעת בדיוק באיזה צבע אני רוצה להשתמש כשאני מגיעה לבצע את העבודה. It's spiritual. It's something that comes from your inner life, your inner experience, from your inner feelings, and it has wonderful effect on people. באמת יש המון ריפוי בדרך רק להתבונן בציור ולקחת את היום שלך ולהתנקות אחרי מסע של יום שלם שקמים בבוקר ורצים לעבודה והולכים ורצים לבוא ולהתבונן בציור כזה ופשוט לתת לכל השכבות להתנקות. הם חיות, יש להם כל הזמן תנועה. זאת אומרת, אתה מסתכל ואתה מרגיש תנועה מסביבך כל הזמן. ואני אומנית בעצמי, אז אני יכולה להגיד לך שזה מאוד קשה להביא למצב שאתה מרגיש כל הזמן תנועה סביבך. והעבודות האלה מאוד נאות, מאוד חיות וצבעוניות, וכל אחד מאיתנו מתחבר לאיזושהי עבודה. משכו אותי פה כמה ציורים, זה אחד מהם. אני מסתכל על זה, אז אני יכול לדמיין שר הטבעות. אני יכול לדמיין סיפורי ילדים, לא משהו מהיומיום, כן? משהו ככה שלקוח מתוך חלום יותר. כולם מסתירים אותו דווקא, יש כזה כמו רקע אפור עם גולים כתומים. מדהים. זה גם מזכיר לי, זה לא משהו קולקטיבי, זה לא קשור לאף אחד, זה פשוט מזכיר לי את הגינה של הסבתא שלי. העיגולים האלה, זה מזכיר לי פרח שהיה שם צמח, ישר החזיר אותי בוש
אחורה. המון מורים לימדו אותי. ספרים, למדתי מודעות במשך שנים. אבל האמת שמתוך מקום מאוד פנימי ומאוד אישי, וראייה שונה, זווית ראייה אחרת על הדברים שמתקיימים, הביא אותי לעשות את מה שאני עושה כאן. Decided to pick the pictures from the bottom of my heart, from my soul, and to leave the logic and to leave the mind and just go with emotion. זה משקף את את מה שדינה מביאה איתה לעולם, את הרגישות שלה, את התפיסה, את העולם שלה, את השאיפה שלה לחוכמה, לתבונה. היא חוקרת את זה, ובחוויה שלי, כאילו, אני מרגישה שבציורים האלה, המחקר של דינה הוא חוכמה. אני לא רוצה לקחת כדורים. זה הכדור. אז התפסתי לי כאלה כרטיסים, וחברים מסביבי אמרו, מה זה? אז סיפרתי להם, תשמעו, לי זה עושה טוב. ובגלל שאני אוהב להבין דברים, אז חיברתי לכל תמונה איזשהו טקסט, בהתאם למה שדינה הסבירה לי שהיא קיבלה מהמדיטציה. ואז כשאני מסתכל על התמונה, ואחר כך קורא את הטקסט, ועוד פעם מסתכל בתמונה, אני מבין הרבה יותר טוב מה זאת התמונה, והיא גם עוזרת לי הרבה יותר. אני עוד לא שמעתי על אף אחד שעשה פיסת יופי בכיס, לקחת אותה איתך. Something has changed again in my meditation, so now I have new visions, different things, so I plan to have a new exhibit, hopefully within a year of work, and I want to create a different thing that will lift us up higher and higher and make the earth frequency higher and higher as possible. אני מרגישה שאני מממשת חלום חיים. ברמה של לעשות ארוחה מהזווית הזאת, מההתבוננות הזאת, ומהיופי שאני יכולה להביא לאנשים היקרים שחיים במדינה הזאת, ולאנשים המקסימים שקרובים אליי, מקורבים אליי. הציורים האלה הם לא מובן מאליו עבורי. But I see your true colors shine.